השבוע יתחיל מונדיאל 2018 ברוסיה. ומי נמצא על תקן הרוסי בתאגיד? אני, אליה. מי חושב שלהיות רוסי לאי פעם משתלם? אז הרסתי מזוודה, לקחתי את המרקין הצלם, ונסעתי לארץ המיונז הבלתי מוגבל. מה יכול להשתבש? הדבר הראשון שמבחינים ברוסיה זה שהיא מלאה ברוסים. מה לי ולזה? עליתי בגיל 3, אני בכלל אשדודי, רוב חיי ניסיתי להשאיר את העבר מאחוריי. קצת כמו שרוסיה ניסתה לעשות ב-1991, אחרי שהגוש הסובייטי התפרק. מי שרוסיה לא עשה לזכור, נזרק לכאן. לגן העניינים שנפלו. היי סטלין. הוא אדם מלחיץ. סטלין רצח עשרות מיליוני בני אדם, רובם רוסים, ולכן קצת מוזר להתקל בברחוב. סטלין אמי. Здравствуйте. Евром? Израиль. О, еврейским братским народом. Большое спасибо. Есть. 1000 всем? Ну, ишперсон, ишперсон. Да, на ишперсон. Москва, работа. Не, я не видел. А как лови? Все там. דפקו אותנו עכשיו ב-600 שקל, כאילו. יפה מאוד. שמח מאוד שזה קרה. ככה זה. סטיינים פשוט לא משתנים, היה ונשאר מניאק. אבל איך בכלל מדינה אמורה להתנהל אחרי ש-90 שנה נחשבת לאימפריית הרשע? הרי לא הכל היה גרוע. הייתה גם גאווה לאומית, היה סדר. אבל היה גם דיכוי ומחסור במזון. אז הלכנו למסעדה נוסטלגית. גד, אתה מצלם אותי? יש פה שטיחון שהיה בבית לסבתא שלי. עכשיו, באתי לכאן כאילו בהתנסות וציניות, אני חייב להגיד שאני באמת מתרגש, וזה בול. כאילו, טיים קפסול, אתה נכנס לזה, ו... כאילו, אני בבית כזה.